אם אתה חושש מנהיגה, או זקוק לעצה לקראת דייט, אפילו לחיזוק לפני מבחן, שלוף את הסמארטפון, תיכנס לאפליקציה ובחר בעולם הקמאות. באזור זה תוכל לבחור בקמע המותאם לך אישית בהתאם לישועה לה אתה זקוק. אחרי שבחרת בקמע המתאים, הפעל אותו וצפה לישועות. בנוסף להפעלת הקמע, באפשרותך לקרוא ברכה אשר תוסיף לתחושת הביטחון שלך. אחרי שנפתחו בפניך שערי שמיים, שתף את הקמע ופזר סגולות בין חבריך. בנוסף לאזור הקמעות, ישנו עולמו של המקובל. באפשרותך לפנות אליו ישירות בכל רגע ובכל מצב. על מנת לקבל את עצתו המיידית של המקובל, רשום את שאלתך או בקשתך במקום המיועד לכך. לאחר מכן, המקובל יבצע סריקה פשוטה במשך מספר שניות. בסיום הסריקה, תקבל מספר עצות המותאמות לך באופן אישי, לכל מצוקותיך הבאות עליך לרעה. עדיין לא מרגיש מספיק מחוזק? המקובל ירעיף עליך שפע ברכות ויסיר מעליך כל עין הרע. יברכך אדוני וישמרך. אם ברכתו של המקובל לא מתאימה לך, תוכל בכל רגע להחליף מקובל ולהתברך על ידו. ברוך שלא חסר ועולמו כלום וברבו, לא טובות ואינו טובות, נהנות בהם בני אדם.